אנחנו מתרחבים, פתחנו עוד סניפים, יש אחלה מחירים, תבואו לסופר קרמיק. בית או בניין, שיפוץ או מקבלן, תקבלו מחיר פיצוץ, גרנית או פורצלן. הופה עריכים, יאללה כיורים, כמה ריצופים ואתם שרים, פרייר מי שלא מגיע לסופר קרמיק. לכל אישה ובת יש ברזם בת, פרייר מי שלא מגיע לסופר קרמיק. חגיגה של מחירים ומותגים בסופר קרמיק כל השנה. פרייר מי שלא מגיע. סופר קרמיק, סופר כדאי.